בוקר טוב, ערב טוב, לילה טוב. מה נשמע חברים? ברוכים הבאים לעוד פרק של... הופעה מהגיהנום. חייב שאתה פוליטיקלי קורקט כאילו לכל הזמנים ביום, כאילו מי שישמע אותך בצהריים, לא אמרת צהריים, יא בן זונה. כן, כן, אוי, עוד פעם הוא קלה להתחלה, טוב, בסדר. תודה רבה לספונסרים שלנו. כן, שנשיג ספונסרים, מה יהיה אם הם ידרשו ללא קללות? אנחנו זהו, אנחנו צריכים לפחות חצי דקה או דקה נקיות. כן. כי זה מה שהם שומעים בעיקרון. אין עצם שניות. אתה מחכה דקה, ואז אתה כזה, אוקיי, פדופיל אחד הולך ברחוב, כמה ילדים הוא אונס, אתה מוכן לשלוף את כל ה... אתה יודע, כי הם לא מקשיבים לי יותר מזה. בבקשה תישארו, זה בסדר, זה כזה, יש לו פיגור, הוא חייב להוציא את זה, אוקיי? אני חושב שזה עוד סיבה לתת, אגב, זה לקדם אוכלוסיות מיוחדות. כמוני. וואו, וואו. חוף, בוא נעבור הלאה, אז מה קורה, סרגני, ערב טוב. מה המצב? מה אתה שותה שם? אני שותה בירה שהיא לא נותנת לנו חסות, אז היא פשוט פה, אני שותה אותה. אני אוהב גם שהיא לא נותנת לנו חסות, זהו, אז אתה, אוקיי, עכשיו אתה מראה, אבל קודם הסתרת את הלוגו שלה, כי היא לא נותנת לנו חסות. אני אפרסם אותה. רגע, אני... בלומון. בלומון. בלומון, אתה מכיר את הבירה הזאת? אני מכיר את השיר. בירה בלגית הכי מצוינת. בינג קוסבי, נראה לי. בלו, מון, סטנדרט ג'אז. אופה, אפרופו ג'אז, מודר פאקר. אוקיי, אוקיי, מה איתך? ספר, ספר. אפשר לספר? אני הייתי בפסטיבל הג'אז בסוף שבוע האחרון, והיה... וואו. סוף שבוע האחרון או האחרון? האחרון האחרון, נו, לא יודע, כבר לא זוכר. היה מדהים. אוקיי. זה היה סוף שבוע, שישי שבת, ירדתי עם סיגל אמסלם. זוכרים את סיגל אמסלם עם הפרק עם ליאורה, הבסיסית שחתכה את הרגל? ליאורה. אז ירדתי עם סיגל, והיה, מה זה כיף. קודם כל, כאילו, הגענו באיחור היסטרי, היינו בטוח שמפספס חלק מההופעה של יסמין מועלם, אבל כי סיגל גם הייתה צריכה לעשות בדיקה, אז עשינו בדיקת קורונה מהירה, רבע שעה, אין לך קורונה, יאללה, אחים. באמת? היה אפשר להיכנס לשם עם בדיקת קורונה? כן, זה תו ירוק, או שאתה מחוסן או מחלים או בדיקת קורונה שלילית. מה שקרה. כן, זה היה תמי. וזהו, ועשינו את זה, והגענו כזה בדיוק, אפילו עוד לא עשינו צ'קין, אחי, כל הדברים באוטו וזה. ואנחנו עומדים בתור, ופתאום, מי מגיע? מי עובר לידי? מי? שלמה ארצה. מי? שלמה ארצה. לא, יותר טוב. הרמתי פשוט לטופ, כדי שכל מי שתגיד יהיה פחות. יותר טוב. אופיר אקוניס. יוסי פיין. יוסי פיין, עם כל ה... איך זה נקרא? סטאר קוולטי? סטאר קוולטי שלו, עם הרסטות, שיער שחור. זה פעם ראשונה שאנחנו נפגשים במציאות, אז אני כזה עושה לו, יוסי! הוא כזה מסתכל עליי שתי שניות, היי, אורי! זה היה כזה שתי שניות כזה של מי אתה? ואז הוא זיהה, וכמובן התחבקנו וזה, הוא ממש מייר, כי הוא היה צריך להציג את אחת הלהקות, הוא כזה, הוא ממש היה פעיל בפסטיבל, הוא עלה למלא במות. הוא המנהל, המנהל המוזיקלי של הפסטיבל, לא? נו, ברור, כן, הוא, גם דיברנו על זה איתו באותו פרק, הוא המנהל אמנותי, והיה פשוט... תענוג, הוא שיחק אותה עם ההופעות שהוא הביא, שהם לא ג'אז פר אקסלנט, אתה יודע, אבל עדיין, נגיד הדג נחש, נתנו הופעה שונה מהרגיל, הם הביאו הרבה כזה שירים שהם נוגעים, אתה יודע, נגיעות ג'אז וג'אם, ואז יוסי עלה לנגן איתם איזה קטע, וזה היה פסיכי, הוא ויהיה על שני בסים, היה שני בסים. כן, אחי, והם שיחקו אותה. זה היה פגישת מחזור של האורחים של הופעה מהגיהנום, אחי. כן, כן, את יוסי הספקתי לראות, את שענן לא הצלחתי. היה יסמין מועלם ביום הראשון, והיה את רבע לאפריקה גם ביום השני. לא, סליחה, ביום הראשון, אחרי יסמין מועלם, ואת נוגה ארז. זה היה... נוגה ארז, אותה נוגה ארז שהמון מאזינים שלחים לנו הודעות נאצה, תביאו אותה, תביאו את נוגה ארז. המרץ' החדש שכולם יוכלו לראות. אופה. מרץ' של נוגה ארז. מאזיני הספוטיפיי, הוא פשוט מצמיד מרץ' של נוגה ארז. אני מקווה
אני מאוד רוצה להביא אותה. אנחנו נביא אותה. מה זה? מחשבה יוצרת מציאות, הסוד, טוני רובינס. אנחנו נביא אותה, אחי. אנחנו נביא אותה, אותה ואת רוסו. ואת רוסו. עשית שם מינגלינג אבל? דיברת כזה עם כל מיני אומנים על הפודקאסט, וזה זרקת להם... כן, בטח. כרטיס ביקור? אין לנו כרטיס ביקור. אין לנו? אנחנו צריכים? אני לא יודע. מדביקה? מדביקה. קעקוע חינה. קעקוע חינה. מדביקה לא טוב. האמת שבשישי בלילה היה ג'אם כזה בג'אספר 08, ושם כולם היו, נצ'י, דן רייכל, כולם, ואז יוסי, נצ'י, סליחה, רביד, ואז יוסי גם עלה לנגן, זה היה פשוט, וואו, זה היה כאילו כיף להלאה, וגם מאתגר שכלית בו זמנית, כי הוא עלה לנגן יוסי על הבאס, אלי דה ג'יברי על הסקסופון, עוד מושונוב על הקלידים, עוד איזה מישהו מוכר, שכחתי את השם שלו, אבל כזה שלו כזה... איזה ניים דרופינג אחרי. אני לא זוכר את השם, אבל הוא גם פסנתרן כזה מטורף, וזה היה פשוט, אחי, הם כאילו מג'מג'מים, ואתה לא מאמין שזה ג'ם, הם עושים את זה כל כך טוב, נראה לי גם המתופף של אלון עדר היה שם, וואו, זה היה לפנים, גם אישנו, והיה כיף, ופגשנו חבר'ה, וקיצר, אחלה פסטיבל, כל הכבוד לפסטיבל הג'אז באלת, באמת שיחקתם אותה, היה אחלה ליינאפ. סחטן, סחטן, שמח שנהנית, אחי. פשוט מרגש, אחי, מרגש להיות בהופעה עם אנשים, להתחכך, לתת כיף, היה זה אחד, אחי, שהדג נחש ירדו, היה אחד שכאילו אנחנו היינו מאחור, אבל לידינו, הוא פשוט צעק, עוד! אה, הוא כאילו הוציא את נשמתו, וכולם מסתכלים עליו, ואני כאלה, יואו, איזה גבר, בוא, אני אעשה איתך. אז הוא רוצה לי, אוקיי, 1, 2, 3, כזה שנינו הוא לא דיבר על ההופעה, אגב, פשוט נגמרו לו האקסטות, אחי, זה לא הקשור, נגמרו לו הטיפות. אחי, הוא החזיר אותם, הוא החזיר אותם, הם אחר כך הקהל, כן. עשה הדרן, אתה היית אחראי על הדרן, אחי. תשמע, הם לא עשו את הליטים ממש, הם עשו את זמן להתעורר, הם עשו את הסלון של סלומון וזה, אבל היו שם הרבה ליטים שפשוט לא היו, כי הם הלכו על הופעה שהיא יותר ג'אזיסטית, ואז הם חזרו לעוד הדרן אחד, לסטיקר, והיה אחלה, היה אש. אני חייב מגלב, להגיד ששיר מלחמה היה חסר לי נורא, חולה על השיר מגלב. הזה, אבל כן היה את יום שישי. שאני מאוד אוהב. צריך לשלוח אותך באמת לכל הפסטיבלים וההופעות האלה, אחי, כדי שתתחכה להם אחרי ההופעה ללהקה. מה המצב? אני אורי רונן, ויש לי פודקאסט הופעה מהגיהנום. אחי, עזוב אותי, אנחנו, אני מזיע, ואחרי ההופעה הזה, תקשיב, אתה רוצה לבוא להתארח אצלי? כולם היו, גיא מזיג, שענן סטריט, עדי שיפר, תבוא, תבוא. בוא, אני אעשה אותך מפורסם, אח שלי, בוא. בוא, בוא, אעשה אותך מפורסם. כן, כן, נתחק אצלנו. אפרופו יוסי פיין, ספר, נראה לי סיפרנו, אבל למי שעוד לא יודע, אז בעשרת הפרקים הראשונים, שהתחלנו בעצם את הפודקאסט הזה באמצע הקורונה, כי לא היה כל כך מה לעשות, אמרנו יאללה כוסמק. אתה אמרת יאללה כוסמק, אני אמרתי יאללה כוסם עמק, אני הצטרפתי עליך. וכל אחד, כל אורח בסוף הפרק, תמיד אמר, זרק איזה אימור, מתי אנחנו נחזור לשגרה בתקופת הקורונה מבחינת ההופעות. ולקחנו את כל האימורים האלה, אתה לקחת מאיזושהי סיבה, וסידרת את הטבלה, אחי, ועשית את זה ממש על אקסל, ועזרים ויזואליים, ובסופו של דבר אנחנו חוזרים לחיים, מה שנקרא, לנורמה המלאה עכשיו, אוטוטו, חודש מאי, שכבר חזרנו שהפרק הזה ישודר, ויוסי פיין ורועי ריק, פרק 2 ופרק 9, הם אלה שנחשו נכונה, ומה הם זוכים? בעוד פרק! עוד פרק איתנו! עוד עבודה, אז הם זוכים בה, הם זוכים. אתם זוכים בלחשוב על עוד הופעות ו... ולפנות זמן. לפנות זמן, זה מה שאתם זוכים בו. זמן איכות עם אורי ודניאל. זה מגניב. כן, האמת שהם שמחים להלאה, יש עוד הופעות, ליוסי יש עוד מלא הופעות, גם לרועי יש עוד מלא הופעות. רועי זה מצחיק, כי איך שיצא הפרק, פתאום הסאונדמן שלו הזכיר לו בפוסט את ההופעה הזאת, את ההופעה ההיא, אז הוא עושה, יואו, אני חייב עוד פרק איתכם. זה מציף, אחי, זה כמו, זה טראומות שהם הדחיקו, אני אומר לך את זה כבר כמה פרקים. אני מסכים. כן, רגע, אנחנו, האורחת שלנו היום, אנחנו נגיע לעוד רגע, נכון? אביגייל קוברי.
יא בן זונה, התאמנתי איך להגיד את השם שלה, כי כל השמות בתעשיית המוזיקה, לך קוראים אורי, גדי רונן זה גדי אחי, וכולם השמות שלהם זה... בלגן שלהם. עם אבנר ומשה. גיא, מזיג, מזיג, מה? זיג? כן. כן. צריך ניקוד. אז יש לנו איזושהי פינה חדשה בפודקאסט שהחלטנו עליה, באופן שרירותי, הפינה חדשה מספר 6 או 7 שלנו. כן. בפודקאסט החדש של המלצות. אנחנו ממליצים, מי ששומע אותנו, מי שיודע שאנחנו אנשים עם טעם טוב וטוב טעם, אנחנו פשוט ממליצים בינתיים זה פודקאסטים, ואחר כך זה יכול לזלוג לדברים אחרים, בירות, אביזרי מין, פרקי שעשועים, לא יודע מה נמליץ עליה. R3. אז יש לנו פודקאסט, טרויאן, יש לנו פודקאסט מגניב להמליץ עליו, שאני הכרתי לך. אני הכרתי לך את הפודקאסט הזה, ואיך קוראים לו, אורי? אתה מדבר על טיוזדיי. Tuesdays with Stories. זה, אחרי שאתם מסיימים לשמוע את הפרק הזה, תלכו ותקשיבו ל-Tuesdays with Stories. זה פודקאסט אדיר של שני קומיקאים בשם מרק נורמנד וג'ו ליסט, והוא אדיר לגמרי, מצחיק מאוד כל פרק. וזהו. הם פשוט מספרים סיפורים, זה פשוט מצחיק, זה כיף לשמוע, יש להם דינמיקה מעולה, פחות טובה משלנו. כן, כן. פחות מתח מיני גם, אבל כיף לא נורמלי. הם גם עושים את זה ביחד, על ספה, כשאין קורונה. אולי גם נעשה את זה אנחנו. נכון. אוקיי, בוא לכפר יונה, יא בן זונה, קדימה. בוא לאור הנר, הלו. אחי, פה יהיה טילים, אם יהיה לנו טיל באמצע הפודקאסט, זה יהיה ויראלי. אני אמרתי לך מזמן שאני מוכן להקריב אותך תמורת פרסום של 5-6 דקות. גם במעדורה המרכזית, באמצע פרק פודקאסט, בחור בשם אורי רונן נהרג. אורי, הם קראו לך אורי. אורי רונן, יאהבתו את השם שלך. טוב, את הפרק הזה אני לא אשלח לאימא. אתה מדבר על האורחת שלנו היום. רגע, אני רק רוצה להגיד ל-Tuesday with Stories, שחדי העין, שימו לב ללוגו שלהם, ואז תסתכלו על הלוגו שלנו. השראה, חברים. גם בפודקאסטים יש השראה, כן? אוקיי. הם באמת טובים. מצחיקים לאללה, גסים נורא, הרבה יותר מסלגניק, אז אני מזהיר מראש. שתלה לשוף. כן, משוגעים. טוב, והאורחת היום, וואלה, אביגיל קוברי, זמרת, שחקנית, יוצרת, אלבום רביעי כבר, אתה יודע? שחתן. לא, יפה. זה אלבום רביעי השנה, נדבר גם עליו. יש לה הופעת מסריחות, זה בטוח. סיפרה, אמרה, כן, כן, כן. וזהו, אנחנו מאוד שמחים לארח אותה, מאוד שמחים לארח מוזיקאית, סוף סוף. הרבה זמן לא היה לנו מוזיקאית פה בפודקאסט. וואו, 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 הזקת מרב מיכאלי, כן? לא היה לנו הרבה זמן? היה את יעל עם גיל. זה מוזיקאית, אחי. זה, ברור, אבל זה היה כאילו עם גיל, אבל סולו מוזיקאית לא היה לנו מאז פרק 7, אחי, לא בסדר. אוי ואבוי. אז, וזה לא שאנחנו לא מנסים, אז חברות, תבואו. אנחנו לא נושכים, סלגניק יתנהג יפה, אל תדאגו עליי, ויאללה, זה כיף, זה כיף. יאללה, וגייל, קוברי, קוקסה, תערוך את זה אחר כך. מה העניינים? מה קורה? שלום, שלום, טבעי, שלום, מה הולך? מה נשמע, דניאל זאופי? קוברי. קוברי, הצלחתי, קוברי. אם היית עוקב אחריה בספוטיפיי, היית רואה באנגלית, וזהו. לא, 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 אנגלית דווקא זה הצרה. כי באנגלית, בגלל שה... אני משפט פה אבא שלי, בגלל שהשם הוא במקור בהונגרית, יש שם איזה אי לא קשורה. זהו, אני ראיתי את זה. ואז זהו, זה פשוט מטריף את... טורף את כל הקלפים. אי קוברי, קוברי. קוברי, כן. אז בעברית, טוב, נשאר בעברית, את גם שרה בעברית, וזה יותר הגיוני, כן, כן. מה העניינים, מה נשמע? איך הולך? אני מרגישה טוב. אני בסדר, אני בכמה ימים מרוגשים ולחוצים, כי יש לי כמה הופעות סולו בעצמי על גיטרה, אז אני באמת, מתאמנת על הגיטרה, אני לא רגילה להופיע לבד על גיטרה. יש לי תמיד מין או להקה, או את זיו המפיק שלי שתמיד איתי, ועכשיו, בכל השנה הזאת,
קלטתי שיש אפיקים שאני יכולה להגיע לבד בחצר, בסלון, וזה, זה פתח לי את הדבר הזה. זרקי את כולם, את לא צריכה אף אחד. אני חייב להגיד לך, רגל, שאני לא ידעתי בכלל שאת מוזיקאית, כאילו, לפני הפודקאסט, כאילו, ראיתי אותך בפייסבוק, ואת יודעת, ראיתי את השם שלך, ידעתי שאת מוזיקאית, אבל לא שמעתי, ראיתי אותך בפעם הראשונה באורי ואלה. וואלה. כן. גדול. ואז פתאום ראיתי כאילו אותך בפייסבוק, ואני כזה, זו אותה אחת? ואז לקראת הפודקאסט, כאילו, אז כן, אז את גם מוזיקאית, וכאילו מאוד מוכרת, וסליחה על הבורות. וגם שחקנית טובה, כאילו. אז מפה באה המחמאה השנייה. תודה רבה, וממש לא בורות. בכלל לא. לא מצפה מאף אחד להכיר, כל בן אדם שמכיר זה פרס. כולם צריכים להכיר, כולם עכשיו להכיר את המדינה קוברי. כל המדינה, כל המדינה, עכשיו, ברדיו כל המדינה גם. רגע, אז כל העניין הזה מההופעות סולו בעצם מגיע בגלל הקורונה? קודם כל זה משהו שהיה צריך ממזמן לקרות, מהבחינה הזאת של אני יכולה להרגיש בטוחה על הגיטרה, וזה פשוט לא קרה, כי הגזרה הזאת היא מאוד מאתגרת אותי, והקורונה פשוט הביאה הזדמנויות שלא קרו, ורק דדליין, רק פלאי הדדליין, באמת עושה משהו. ופתאום שהיו אירועים, זה פשוט הכריח אותי להתאמן, ואני עכשיו טפו טפו טפו, ממש פורחת שם, ומגיעות גם הזדמנויות, כאילו בהתאמה. אז איפה הופעות האלה? אז האמת, זה כבר בטח לא רלוונטי כי הזה, אבל עוד יומיים מטיסים אותי לחמם את חמי רודנר בפסטיבל גיטרה באילת. איזה כיף. במופע סולו, שזה מטורף. כי אם היו מציעים לי לפני כמה חודשים ככה להגיע לבד, יש מצב שהייתי כזה, לא, אני לא אחזיק דבר כזה לבד, אבל אני פתאום רגישה שזה מעולה. אבל למה? כאילו, מה מפחיד אותך? אני... קח את המושכות, אורי. רגע, רק איפה באילת? כי בדיוק הייתי עכשיו בפסטיבל הג'אז. האמת, אין לי מושג איפה... אני פשוט אז כזה, כן, סבבה, אלה הפרטים שלי, תזמינו לי טיסה, אני שם. ביי שמאל, ביי שמאל. פתאום היא מוצאת את מה בטיילת על הגשר כזה. אני לא יופתע. זה הספוט. אפרופו הופעות מהגיהנום, זה לא משהו שיפתיע אותי, אבל לא, אני סומכת על חמי ועל פסטיבל הגיטרה שיש שם רמה גבוהה. רגע, אבל מעניין אותי, כאילו, מה הפחיד אותך, העניין הזה של ה... סתם מהניסיון שלי, כאילו, אני יצא להופיע לבד, גם לאורי, כאילו, עם גיטרה, העניין הזה של ה... ברגע שאת מפסיקה לנגן, אז פתאום אין עם מי לחלוק את הבמה, אין את הביטחון הקיבוצי הזה, כאילו? אז בהקשר של הופעות מהגיהנום, מאוד. לא, כי באמת, אלה הרגעים הכי קשים כשניסיתי לחשוב מה ההופעות הקשות שלי. אבל okay. בעיקר, אני לא יודעת אם זו אידיאולוגיה שפיתחתי בגלל הקושי שלי, אבל אני מאוד אוהבת להתרכז רק בהגשה של השיר. כאילו להיות רק בשירה ולהעביר את הטקסט ולהיות רק בזה, בוא נגיד ממש מעטים מהאנשים שכשאני בתור קהל רואה, שאני מרגישה שהם מביאים את כל כולם כשהם גם עם כלי. כאילו אין הרבה אנשים, אני מרגישה שיכולים לעשות את שני הדברים במלוא ה... בלי תחושה שהם מתחבאים מאחורי הכלי. אז כאילו זה שמנגנים מלווים אותי, אני מרגישה שאני יכולה לעוף על ההגשה והזמרה. אז פיתחתי אידיאולוגיה ואמרתי, אני לא צריכה לנגן, ללמוד על גיטרה, ויאללה, זה הכי כיף לי ככה, אבל אין ספק שבהזדמנויות מסוימות, זה מדהים שאני יכולה להגיע עצמאית וללוות את עצמי, ואני רוצה להאמין שגם יהיו גם... ביצועים טובים מזה, לא רק כאילו פונקציונליים, שזה גם יביא איזה משהו אחר. ועם מה את כותבת, עם מה את מלחינה? או גיטרה או פסנתר. כן. אורייט. האמת זה, כן, זה נכון מה שאת אומרת, אני רוב הופעותיי מופיע עם גיטרה, לא רק גיטרה, גם עם הפוכית וזה, אני אוהב את זה, זה כיף לי את זה, אבל... זה לגמרי נכון שברגע שאת מתרכזת רק בדבר אחד, בשירה, וזה יצא לי לא מזמן לעשות בטקס יום הזיכרון, האמת. די. אבל כן, הרגשתי שאני פשוט יכול להביא את השיר ולא להיזכר. מה שרת? וואי, הנסיך הקטן. וואו. כן. ונהנית מזה? כאילו להיות רק בשירה?
כן, נהניתי מזה, מרק לשיר, אבל ברור שלא הייתה לי את החוויה של הופעה, כי זה היה טקס יום זיכרון, וזה גם היה כאילו נורא עצוב תוך כדי, אבל נהניתי מזה שאני חופשי, והידיים שלי חופשיות, ואני רק שר. זה היה כיף. כן, רוב האנשים מפחדים מזה שהידיים חופשיות, נכון? זה כזה, מה אני עושה עם הידיים? אני זוכר דווקא שהייתי בהופעה של אסף אבידן פעם, ופעם ראשונה ראיתי אותו מופיע בלי גיטרה, וזה היה נראה לי מוזר, כאילו, וואו, אני כל מה רגיל לראות אותו עם גיטרה ומפוחית, ופתאום הוא כזה בלי גיטרה, וזה היה לי נראה מוזר, יאללה, אבל זה כל דבר כאילו, פאק את, יאללה. כאילו, איזה פרימדונה, הוא רק זמרת? זה כזה, זה לוק... זה אחר. פרימדונה היא כזה? כן. בטח על מה אתה עושה עם הידיים, יש לך סולו גיטרה של 6 דקות, מה אתה עושה את החלק כיפים לאוויר, ריקודי חשמל? לא, האמת שבאמת עם גיטרה יש כאילו, יש לך איזושהי הרגשה שאתה באמת יכול להסתתר מאחורי משהו, אתה שוכח, לא יודע, לרגע את המילים, אתה צריך עוד בית, אתה יותר שולח בנרטיב כאילו של השיר עצמו, מאשר רק של המילים של ההגשה. אז אפשר להבין מה מתכוונת. טוב, אני גיטרה מה שנקרא. יאללה, מה את אומרת? נעבור לקצת הופעות מהגיהנום? הכנת לנו דברים מסריחים וכאלה. הכנתי. אוקיי, אז אני חושבת, הבנתי עם עצמי שיש סוג אחד, 3 סוגים של הופעות מהגיהנום, של ז'אנרים. אורייט. אוקיי. פתחים פה אידיאולוגיה לפודקאסט, זה מה. כן, בטוח. תגידו לי אם זה סיכום טוב. חוקרת אביגיל קובן, סוברת, כי... לגמרי. אז קודם כל, והכי מתבקש, גם כמובן מוזיקאית אינדי, שמנהלת את עצמה ומתחילה את דרכה באופן עצמאי ביותר, יש את ההופעות המסכנות, שאין מספיק קהל, ויש את האוברתינקינג של... איזה פדיחה, וגם הצרה אמיתית, זה לא שלא נוח להופיע מול מעט אנשים, כי כאילו, באמת, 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 כל איש זה מדהים להופיע מולו. זה המחשבה שהקהל מסתכל לצדדים ואומר, אין פה מספיק אנשים, מה זה אומר על הזמרת הזאת? שזה בכלל טמטום אחד גדול, אבל זה מה שקורה. Yeah. אז יש את ההופעות המסכנות, יש את... ההופעות שהמארגנים של האירועים הם מלאים בכוונות טובות, אבל בתנאים קשים, תנאים קשים. זה צומת של רצון טוב ופשוט פיגוע של נתונים. שמענו הרבה כאלה פה. ויש את השלישית שבעצם תקלות טכניות. שזה כאילו סבבה, מחשב קורס, מיתרים נקראים, עם סטרפטוקוקוס, מנגן בצולם אחר ואני לא איתו, בלה בלה בלה. כן. הז'אנר האחרון, אני חייבת להגיד שהאמת אני מתמודדת איתם מאוד יפה, כי באמת כל עוד אני עם הלהקה שלי, או אפילו עם מישהו אחד, כאילו זה סבבה, זה לא מביך אותי, אני שורדת אותם דווקא סבבה לגמרי, כאילו, I got my man, I got my band, הכל בסדר. אז ההופעות הכי מגיהנום זה תכלס ההופעות הקטנות, שאו באתי לבד, או היו כאלה מהז'אנר השני של מארגנים עם רצונות יפים, אבל לא משהו. אוקיי. אוקיי. אז עם איזה ז'אנר מה אנחנו מתחילים? אז אני חושבת, תכלס הדבר, כאילו, הכי אחרון שהיה לי, שהיה כל מיני הופעות מאוד מיוחדות בתקופת הקורונה. ואחד מהם היה מישהו מאוד חמוד, עם רצון מאוד גדול, שהוא הזמין אותי להופיע באיזה משק של חבר שלו, והוא נורא אוהב את המוזיקה שלי, והוא אמר שהוא יכול לארגן כמה אנשים. הוא אומר, רגע, אני אסגור פה את הוואטסאפ. אופה. בקיצור, והוא אמר כזה, תקשיבי, אני לא יודע כמה התקציב יהיה, כאילו, לא יודע אם אני יכול... להביא אותך ועוד נגן, בואי לבד, זה בטוח יהיה תקציב יפה, וזה בדיוק היה לתפר שאני לא בטוחה אם אני יכולה להחזיק הופעה שלמה, אני וגיטרה, הוא אמר, הכל טוב, תאמיני בעצמך, בואי, סבבה. ואני ממש זורמת, מדי. ובקיצור, הגעתי פשוט למשק, זה היה מאוד ערב, מאוד קר, אני לא מספיק בטוחה בגיטרה, היה כפו, היה הגברה נוראית,
ששמעתי את עצמי, כמו בצמצנת ובאיזה אקו כזה, וגם זה מין, אני גם לא מאוד מבינה, אני בכלל לא, אני נאט סאונד, אני די כזה, אבלה בבאלה, כל מה שתתנו לי, הכל טוב, זה הרגע של כזה, ערכת קריוקי ולדרך. לגמרי, אבל זה היה רגע כזה, אולי יש דברים שאני צריכה לוודא לפני זה. וזהו, פשוט הגיעו, היו שם כמה בודדים שהכירו אותי, אבל זה היה כזה, הוא הביא מלא חברים, הרבה אנשים שלא הכירו את המוזיקה שלי, שבאו, אכלו, דיברו, ופשוט זה היה כזה מלא חזיתות להתמודד איתם, גם שאני לא לגמרי על הגיטרה, גם האצבעות שלי קפאו, וממש התחלתי כבר להפסיק להיות מסוגלת להזיז אותם, ההגברה, כל שנייה קרסה, ואני כזה, עזוב, עזוב, בוא אני פשוט ישיר, כאילו, אני וגיטר, לא צריך הגברה, הוא כזה לא, והוא כל פעם כזה טרח לחבר את זה עוד פעם. וזה היה ממש הופעה שסבלתי כמעט מכל שנייה, ואני לא זוכרת, אני יחסית, נראה לי 99.9% מהופעות שלי, לא משנה כמה הן עקומות או כושלות, אני מבסוטה, אבל זה היה ממש... מה שפשוט רציתי, לזרוק את הגיטרה, לקום, לבכות, ופשוט לחזור חזרה לאוטו ולעוף משם. וברגע שאת לבד, זה פשוט ממש, the show must go on, מה אני אעשה? אני לא אוכל לקום ולכת, אין לי זוג עיניים, אני לא אוכל להסתכל על זיו המפיק שלי, או על מאור שלפעמים באים איתי, וכזה שנייה לקרוץ ולהגיד, הכל טוב, יאללה, שורדים את זה. אז זה היה פשוט רגע קשה, ואז כשסיימתי, אני כזה, אוקיי, בסדר, יאללה, אני אזוז, ומישהי אחרי זה בסוף הופעה, גם מאוד חמודה, היא אמרה כזה, היה מהמם, תגידי, יש מצב שאני מלווה ממך את הגיטרה ועולה לכמה שירים? וכאילו, באמת, רק רציתי לעוף משם, לעוף משם, אני כזה, לא רק שאני מפחדת להתקע עכשיו כי היא רוצה להשתמש בגיטרה, אין מצב שהיא תעלה והיא תיתן שואו יותר טוב, כאילו, יש משהו יותר משפיל מזה? כן. אבל היא הייתה הכי חמודה, ואני כזה, אין בעיה, סבבה, והיא כזה הלכה והתחילה לנגן, והיא עשתה אחלה, ממש שירים מעולים. לפחות הם היו כזה באנגלית וכאילו בז'אנר אחר, אז לא הרגשתי שאנחנו היינו אותה משבצת, וכזה באתי להיות קהל שלה, ואז מגיע איזה בחור מבוגר, והוא כזה, או, את זה אני אוהב. והוא כזה פתאום קלט שאני יושבת לידו, ובאמת זה היה כזה, ואז באיזשהו שלב, כאילו, היא כזה מצרפת איזה חבר שישיר איתה, וממשיכים לדואטים, ובאמת אני כזה, וואי, וואי, איזה ערב, איזה ערב. היא גזבה לך את ההופעה. האמת, אני מפרגנת לה, כי הייתה מעולה, וזה לא קשור אליה, פשוט כל כך רציתי לעוף משם, וזה היה נורא מצחיק, חזרתי הביתה, יום למחרת, האמת, הוא העביר לי מלא כסף, שמלא אנשים כזה שמו כסף על ההופעה, וזה היה מטורף, כי כאילו אמרתי, אני לא מאמינה שעל ההופעה הכי נוראית שהרגשתי, הרווחתי ממש יפה. והוא כאילו החמוד הזה, הוא אומר כזה בביט, הוא שולח לי כזה, תודה על הופעה מדהימה, ואני כזה, אין מצב, אין מצב, הוא פשוט כנראה ממש אוהב אותי. שם, ממש מסתור. מצב גם שהם שמו את זה בשבילה. סתם. כזה, וואי, עוד יותר מביך, כזה יומיים אחר כך, כזה, יואו, שמי, זה היה אמור ללכת אליה, מוצאים שאת מחזירה לי, וואו, זה היה סיפור הרבה יותר טוב. אבל לא תקול, לא תקול, תשאיר לי 50 לעצמך, לא תקול. 50 על דלק, וואי, איזה מצחיק, אני לא חושב ששמענו כזה דבר עדיין. כן, איזה נורא. מישהו שכאילו, סליחה, אפשר את הגיטר, מעניין איך זה היה מהנקודת מבט שלה, מעניין אם כאילו היא באה כזה, והיא, תחשבי, היא כאילו כל הערב כזה, אני לא יודע, היא באה לראות אותך, והיא מראש חשבה שהיא הולכת לתקן? כן, האמת היא הייתה ממש, גם בגלל זה כזה עשיתי את זה בכיף, כי גם לפני ההופעה היא הכי כזה באה במיוחד בשבילי, והיא הייתה מהבודדים שהכירו אותי, ושכזה אוהבת את המוזיקה, אז היה לי סבבה, זה פשוט היה סיטואציה, רגע, אנשים שכאילו לא הכירו אותך לפני זה, היה אנשים כאילו שפשוט ישבו והקשיבו, שזה אנשים שאכלו שיפודים וכזה, מה אני אומר לך, דוד, בקיצור, הפועל, מה? אז היה כאילו כמה, היה איזה, לא יודעת, 10-15 אנשים שהיו בעניין, והיה כמה עשרות שהיו כזה אחורה, שתו בירה, אכלו, זה גם ההגברה הייתה כל כך, כאילו באמת אני, I can't blame them, כאילו בטח נשמעתי כמו איזה כזה, באמת, לא יודעת מה שמעו מההופעה הזאת, וזה פשוט היה כזה מסוג הדברים שאני אומרת לעצמי, אביגיל, לפעמים את קופצת למים העמוקים, באמת, דקה אחת לפני הזמן, כאילו, את לא יכולה להתמודד עם יותר מדי חזיתות, כן,
וזהו. אבל זה היה טוב, כי עכשיו אני מבינה שכשאני קובעת הופעות לבד, אני פשוט צריכה לשבת על התחת ולהתאמן ממש, כי החוויה הזאת היא כל כך צרובה בי, שאני יודעת איך להתכונן עכשיו. ועשית עוד הופעה כזאת, כאילו, הופעת חצר כזאת אחרי? לבד לא, מחר יש לי הופעה שמישהו הזמין אותי למסיבת הפתעה לחברה שלו בבית שלהם. איזה כיף. ממש. אז אני פשוט מתאמנת כמו ילדה טובה. איך אנשים מגיעים אליך להופעות האלה? כאילו, פשוט פונים אליך בעמוד, זורמים איתך כאילו? האמת הוא פשוט שלח לי באינסטגרם. זה יופי. כן, האמת ממש מגניב. כן. צריך ללמוד שאתה מתחיל להתפרסם ולתפוס שמות ככה פה ושם, כאן 11, פה 88, אז פונים אליך. אולי יום לך, יום לך זה יקרה, אחי, אני מאוד מקווה. אבל עד אז... אין בעיה. בסדר שלומו, אין בעיה. תגיד איך היית קיסריה מחר ונדבר אחרי. יו, טוב, תשמעי, זה באמת, וואו. נורא והיום, באמת, כל הכבוד, פתח טוב, אחלה ספתח. אבל אתם יודעים, זה בעייתי, כי בסופו של דבר, אני אומרת, טוב שעשיתי את ההופעה הזאת, ועוד לא הייתה הופעה שהתחרטתי עליה, אז קצת לא לומדים את הלקח, כאילו, אני לא יודעת איזה לקח צריך להילמד, מה, לא הייתי צריכה להסכים, לא הייתי צריכה לזרום, הייתי צריכה לוודא שיש, כאילו, בסוף באמת יש לי אמונה, שאם גירדתי בן אדם אחד, אז... זה היה שווה את זה, ואני בטוחה שזה קרה לא רק עם בן אדם אחד, כאילו בהופעה הזאת, אז אני קצת מרגישה שאני לא אלמד את הלקח. למה? למדת? א', להתאמן עם הגיטרה, אמר. נכון, נכון. שתיים, קצת להבין יותר סאונד אולי, ולהבין איזה סאונד מביאים או לא מביאים לך. זה בדיוק קרה. להחליט שמעכשיו את לא מופיעה במקומות ברדיוס של 150 מטר מפרות, זה גם אופציה. לא, אבל... זה נתן לי בעיה. אני חושב שזה העניין הזה של, קודם כל הופעות לבד, זה הופעות נורא של היי סטייק, כי אתה לא יודע מה יצא, זה לא להקה, וזה לגמרי אתה, ולפעמים אם ההגברה לא טובה, רבי אשתם לגן רק אתה והגיטרה, פתאום אתה שומע כזה, דוד, מה אתה אומר? זה כאילו, הקהל יותר חזק ממך. כן. אין לך טופים, אין לך גיטרות חשמליות, אתה לא יותר חזק, אתה כאילו במאבק כזה מול הקהל. כן. אבל תשמעי, וואלה, לפעמים, גם אם זו הופעה הכי מסריחה בעולם ואף אחד לא יקשיב, עדיין יצא לך מזה סיפור, כאילו. לדעתי, בקטע האומנותי של הדבר, ההרפתקנות כאילו שיש לאומנים, אז... את יוצאת נכון. מזה עם איזשהו ערך מוסף, כאילו, איזו הופעה מסריחה הייתה לי אתמול, אתם לא מבינים, יצא לך סיפור. כן, מהכל יצא סיפור, מהכל, מה נגיד. כל הכבוד. איפה זה היה? לא תגידי לנו איזה מושב. אני לא רוצה להסגיר את זה, איזשהו מושב. שהאומנים יתנו לו ללכת. מי שארגן, פשוט נשמה ענקית, אתה מבין? בגלל זה גם לא נעים לי... זה בדיוק דומה למה שקרה לנו... זה דומה למה שקרה לנו עם פינקס הקטן, שוב, בפעם השביעית, אנחנו מזכירים אותו בירושלים. תפסיק כבר להזכיר אותו. לא, כי פשוט, אתה יודע, הומר הייתה שם, וסלגניק. זה פאב שהיה בירושלים, שמסתבר שהיה... איש טוב, איש טוב. היה לי, והיה לעומר מושקוביץ, והיה לדעתי עוד איזה מישהי, פשוט הופעות גרועות שם. אני זה באשמתי, כי אני השתכרתי, כי אף אחד לא הגיע, ואז פתאום ב-12 בלילה התפוצץ, ואני הרמתי כל כך הרבה ג'סרים, כי הייתי כל כך מדוכה מזה שאנשים לא מגיעים, והייתי שיקור מת, וכאילו ניגנתי איזה, אתה יודע, צריג וחצי למעלה, ושב זייפתי, וירדתי אחרי 25 דקות, ולדעתי לקחת ממנו איזה 100 שקל, ואמרתי לו, סליחה, פשוט הלכתי. אני הייתי אידיוט, אבל כן. והמקום כבר לא קיים. המקום, בגללנו הוא נסגר. בגלל כל הביקורות הגרועות שקיבלו על ההופעות. סגרנו אותו, זהו. אחלה אוכל, אבל חרא אומנים, זה כאילו תמיד הייתה הביקורת. אז רגע, זאת הייתה הופעה מעולה להתחיל איתה. איי. מה עוד יש? הופעה נוראית גם בתקופה האחרונה. סטארט-אפ הזמין אותי להופיע, שבאמת אני לא מבינה למה הם הזמינו אותי, פשוט לא מבינה. אני לא יודעת מה, הם צריכים כזה ברקורד שלהם שהם הזמינו... מוזיקאית מהסצנה המקומית, כאילו זה נראה טוב, אני פשוט לא יודעת למה, בקיצור. מה הזמינו, הסיטואציה? הסיטואציה, היום גיבוש כזה של בין הסגרים, של לפגוש את העובדים שגייסו בתקופה הזאת, ושהם לא פגשו פנים מול פנים, אז הם רוצים לעשות איזה יום גיבוש כזה על הגג שלהם. Mm-hmm. היה
חם אימים, אז זה היה אני ומאור אלוש, שבדרך כלל הבסיס שלי, אבל הוא בא בתור גיטריסט מלווה, והגענו, והיה פשוט סיטואציה כזה של מפיקה, כנראה מאוד לחוצה, מגעילה, שהגענו וישר, כאילו עוד לא, עתיק עוד לא ירד מעליי, והיא כזה, מה זה, למה לא אמרתם לי שהגברה שלכם תופסת כל כך הרבה מקום על הגג, אין לי כזה מקום בשבילכם, מה קורה, אני אצא, וואו, וואו, רגע, וזה היה נורא לחוץ ומעצבן, ובאמת היה איזה, זה היה ביום, זה היה לאחרונה, שהיה שרב מטורף, והיינו על הגג באיזה 3 PM, וביקשתי שמשייה, והיא אמרה כזה, סליחה, אנחנו צריכים את זה בשביל הדגים של הקייטרינג. אני כזה, רגע, לא, אפשר, לא תהיה לנו שמשייה. היא כזה, לא, סליחה, אוקיי, מזל שבמקרה הבאתי את הקרם הגנה שלי, באמת, כי אני לא יודעת מה היה קורה אם לא הייתי זה, אני, וכאילו הסאונדמן, אנחנו כולנו מתמרחים, אני כזה, אוקיי, אני כזה, אוקיי, יש מצב לשתי כיסאות, והיא כזה, רגע, מה? לא, את היית צריכה להגיד לי קודם. כאילו יש לנו כיסא פר בן אדם, ולא ביקשת קודם. וזה, אוקיי, אני אדע להבא שיש כיסאות במשרד ענק, זה לא משהו שזה, אבל אני צריכה שתי כיסאות. והיא כזה, טוב, תראי, בוא נראה. כזה, אוקיי, איפה אפשר לשבת? היא כזה, אפשר לשבת שם. והיה שמש קופה אחת, והיא כזה, יש מצב לשבת איפשהו בצל. קיצור, אני ומאור מוצאים את עצמנו כזה במסדרון, עומדים ליד המעלית, כי היה פשוט רותח בחוץ, עד הסאונד, עד כאילו בלנס, באמת היה ממש מגיל ונוראי. והמנהל, כאילו, המנכ״ל של החברה הזאת, כאילו, מאוד אוהב את המוזיקה שלי, והוא הזמין אותי והכל, אבל האירוע עצמו היה כזה לשיר, לתת הופעה מול הייטקיסטים שאוכלים ומדברים, שהם אחרי כבר איזה שעתיים גיבוש בשמש המטורפת של הגג, בטח מתים כבר ללכת הביתה. מוזיקת חדר אוכל כזה. לגמרי. ואני לא יודעת, אני לא יודעת למה זה, אבל נגיד בסיטואציה הזאת, כאילו משהו בדיסרספקט שאני מקבלת מהצד השני, ממש נותן לי דלק, ואני אפה כאילו מבחינת השואו, אני נותנת שואו מטורף. כאילו יש בזה משהו, שכאילו באמת, ומאור מסתכל עליי והוא כזה, אבי, אני לא יודע איך את שורדת את זה, אני בחיים לא הייתי עומד בדבר הזה, אבל אני כזה, אני נלחמת בשיניים, אני מתחילה כזה, אז מה המוצר שלכם? ומתחילה כזה לשאול אותם כל מיני שאלות ולנסות לעשות איזושהי אינטראקציה, באמת, כי כבר באיזשהו שלב הם אפילו לא מחו כפיים בין השירים, הם לא שמו לב שנגמר שיר, מתחיל שיר אחר. תשמעי, הם אכלו דג שעבר הצללה בשמשייה, את לא יכולה לצפות מהם כאילו... ברגע האחרון התנתנה לנו את השמשייה של הדגים. נראה לי כי הרגיש שלא נעים. נגמרו הדגים, את יכולה לקבל שמשייה. כן, הם עברו לאוף, את יכולה לקבל שמשייה. בונה. well done. קודם כל, כל הכבוד על העניין הזה של ה... אני מכיר את זה, את העניין הזה של ה... אתם יודעים מה היה פני זונות, אין בעיה, עכשיו אני הולך להביא פה הופעה, אנחנו שרמו אותה על הראש לכם, שזה נותן לך יותר דלק, זה... ועכשיו, זה גם קשה להגיע למקום הזה, כי הרבה פעמים אתה כזה, טוב, בס, הרצח, למה אני עושה את זה, מי אני בעולם הזה, איפה אני... אבל זה רגע כל כך כבר שבאמת אין לי מה להפסיד, אז לפחות, כאילו, כבר עשיתי צחוקים עם המילים, חרטטתי שטויות, כאילו, אני ומאור עושים עיניים, באמת, זה היה כבר, זה היה, מבחינתי זה ללכת עד הסוף בהופעות כאלה. וגם אני רוצה להאמין שיש עוד פעם את האנשים האלה שכאילו, לא משנה אם הם עכשיו עם הגב שלהם אליי, הם כן קולטים אותי ומקבלים מזה משהו. כן, זה נראה לי מספיק באמת בן אדם אחד, כמו שאת אומרת, עדיף שזה יהיה יותר תמיד, אבל זה באמת מספיק בן אדם אחד שכאילו שמע אותך והתלהב כאילו. היה מישהו בסוף ההופעה הזאת, חמוד בא אליי כזה, האמת אני ממש נהניתי, אני לא יודע מה לגבי האחרים, אבל אני ממש נהניתי. אני לא יודע מה לגבי האחרים. אני הכי אוהב את החמודים האלה. כן, הוא היה ממש חמוד, הוא היה בצד, מחא לי כפיים כל פעם, כן. תמיד יש את הבחור הזה בהופעה, תמיד. כן. כאילו לא תמיד. אבל כן, אבל יש. אבל לרוב יש. אבל אתה רוצה לקוות שלרוב יש, את הבן אדם הזה שמסתכל עליך שאתה מנגן, ולא אוכל טוסט וסלט חלומי. הוא באמת מסתכל עליך. שהסאונדמן לא רואה משחק כדורגל בפלאפון שלו, תוך כדי שהוא עושה לך סאונד בהופעה. זה גם קרה? לגמרי. וזה פעם בפתח תקווה. בהופעה. וכאילו, אני קולטת שהוא כאילו ב... בטלפון, כאילו, רואה את המסגר, איזה זה, כן. יואו.
איי, איי. בונה, זה חתיכת, אני מתה על זה, כאילו זה ה... אין ספק שזה מחשל, ואני לוקחת את האנרגיה הזאת לכל דבר בחיים, זה, זה אחלה התמודדויות בסופו של דבר. גם כאילו כל ההופעות הפרטיות האלה בקורונה, שבאמת הרגשתי באיזושהי הופעה, כאילו באיזה מקום פיצי כזה, בעין עוד, בבית קטן, כולם כזה על קריות על הרצפה, וכאילו עוד שנייה אני כאילו חצי מטר מהזה, כאילו הדבר הבא זה לשיר מול בן אדם אחד, הקפלה מול העיניים שלו, כאילו הגענו לרמות כאלה של אינטימיות, וזה דבר גדול, כאילו לצלוח את זה. נהנית מהאינטימיות הזאת? מאוד. כאילו זה מאוד מאתגר אותי, כאילו אני לוקח את המבוכה הזאת, אני אוהבת כזה, בוא נראה. זה כזה קצת כמו לחזור לגיל 17-18, לא? לא יודע מתי התחלת המוזיקה, אבל כאילו, את יודעת, עוד לפני שזה נהיה קריירה וזה, ופשוט לנגן מול חברים שהם זרים. שהם זרים. הזרות עוזרת. כן. אני חושב שהעניין הזה של ההופעות האינטימיות, נראה לי שהרבה חבר'ה אמרו את זה פעם או פעמיים, גם שיש לך, שלפעמים זה עדיף לך לנגן כאילו מול 10 או 15 אנשים, מאשר, לא יודע, מול 300-400 אנשים. התשומת לב כאילו היא מחולקת, אם יש לך את האלמנט הזה של אתה תופס אותם, שפתאום באמצע הופעה, את בטח מכירה את זה, שאתה מסתכל, ואתה אומר, הם שאלים, אצלי ביד, כאילו כולם מסתכלים עליי, כולם רואים, אתה יודע, כולם מקשיבים לך, האנרגיה המטורפת הזאת, ואתה מרגיש את זה באותו הרגע, והקהל גם מרגיש את זה, וזה באמת כאילו הרמה הכי גבוהה של הופעה שאתה יכול להגיע לה, הרבה פעמים במקומות כאילו אינטימיים, זה הרבה יותר קל. נכון, לגמרי. ואני גם מהמביכות, כאילו אין לי בעיה ממש להסתכל על מישהו לתוך העיניים שלו, עד שהוא יסיט ממני את המבט, כאילו, זה לא הקושי שלי. נכון, יש את הרגע הזה שכאילו הזמר... מי הולך להישבר פה? לא אני. אומייגאד, יפה. מה, מה איתך, אורי? אני בדיוק ההפך. אני כאילו, אם מישהו מסתכל עליי, אני כזה, אוקיי, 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 אני חייב להעביר את העיניים, אני לא יכול כאילו, אל תסתכל עליי, אני לא אתה מסתכל עליי, אני שר, אבל אל תסתכל עליי, אל תסתכל עליי. אוף, למה זה כל כך מביך להסתכל בעיניים? למה? לא יודע, יש לי בעיה עם זה. אני בצד שלך. לא הייתי מסתכל לאנשים בעיניים. וואלה. אני מסתכל, בעיניים. הייתי צריך להתאמן על זה, עיניים וזה, עכשיו עם הקורונה שהייתה, היו גם לך בטח גם, היו הופעות כאילו שאנשים עם מסכות, כל מה שנשאר זה פאקינג עיניים. וואו, שלוק, כן. נכון? כאילו לפי העיניים, את צריכה לנחש איך הם מרגישים. אני, היו לי שתיים, לא יודעת כמה הופעות לאחרונה במקום עם קהל וכולם עם מסכות, וזה מיד עשה לי דמעות, אני לא צוחקת, כאילו זה הרגיש לי כמו לבל כזה גבוה של התמסרות, שאתם יושבים פה שעה, שעה וחצי, לשמוע את המוזיקה שלי עם מסכה. נורא באמת, בעיה. אני פשוט, לא, מחנק. פשוט התרגשתי מזה. התרגשת מזה? ממש, זה לא יודעת, זה כזה, זה פתאום זה, זה המראה של זה, החמיר את ליבי. אבל אתם לא מוכנים לעשות את זה? מה, כמופיעה? כן, שאין לך את האינטראקט האמיתי. לא, בסדר, ברור שאני מעדיפה, אבל זה אמר, זה כאילו הוכיח לי הרבה, שהם מוכנים לעשות את זה, שזה מספיק מעניין אותם. אני לא, הייתי בהופעה אחת כקהל עם מסכה, וזה, לא חזרתי על החוויה הזאת. ברור, זה אומר הרבה, באמת. כאילו שהם מוכנים לשבת שעה וחצי, וזה רק לא השעה וחצי, זאת גם עוד החצי שעה לפני שאת עולה, כן. ואני לא יודע מתי זה היה, אז אולי אז היה צריך ללכת עם מסיכות בחוץ, אז זה גם המחניק הזה. לגמרי. זה חרה. ומתי הם מוכנים לעשות זה כדי לשמוע את המוזיקה. כן. זה מדהים. אנחנו מדברים פה יותר מדי, אנחנו יותר מדי מפרגנים להופעות בפרק הזה. צודק. קצת מרימים להם. זה הורס לנו את ה... כן. מה, להוריד? אני בן אדם כזה אופטימי, שמנסה לעשות איזה סוף טוב לכל זה. אבל תכלס... אנחנו עוד איזו הופעה כזאת באמת, כי שתי הופעות האלה טובות, יש לך גם ורסטיליות כזאת. כמו מריל סטריפ כזה, קומדיה רומנטית, דרמה, את כזה, את יודעת. הופעה בהייטק, נשק. עוד הופעות, היה הופעה שהזמינו אותנו מפסטיבל הבירה באשדוד, במתחם הביג באשדוד. כאילו, הזמינו אותנו עם תקציב, כל הלהקה, מתחם ריק, באמת. מרחוק אנחנו מופיעים,
באמת רק מול התאורן והסאונדמן בחוץ, מרחוק יש את האנשים בקניון, שאוכלים, קונים, ואתה מדבר על זה ששומעים את הקהל יותר מעצמך כשאתה מופיע, פה שמענו את הרמקולים של הקניון, עם הפרסומות, וזרה, 50% הנחה, ככה זה היה כל ההופעה, כל ההופעה, זה היה... אבל למה זה קרה? מה, זה היה בשעה כאילו הזויה? יום מוזר? זה היה כאילו חלק מהאיבנט, שזה מין במתחם הזה, שזה מין חצי קניון פתוח כזה, מתחם הביג, משהו, אולי זה היה השנה הראשונה של פסטיבל הבירה באשדוד, אני לא יודעת. הם חשבו שכנראה יש שם יותר קהל שיבואו לסקשן של ההופעות. ופשוט נתנו הופעה הרכב מלא מול התאורן, שמאוד פרגן, מאוד. עשה אחי איזה לייק בפייסבוק. הוא כזה כל שני, אתה יודע, היה היחיד שכזה, תמשיכו. זהו, זה הקטע, דירה לי אחד הקטעים גם הכי מביכים, לעשות את ההופעות דרייב ביי האלה. שכאילו מישהו עובר לך ואתה כזה, תשר לו, ואז, פשוט הולך כזה, אני קונה את החולצה, תעזוב את זה. ממש, עם הגב אליך, אוכלים גלידה, כל המשפחות, באמת לא סופרים אותך. יואו. ובואי. איזה בסדר. בסדר. זה גם, אתה יודע שאתה מופיע בפסטיבל, אז כאילו הציפיות הן גדולות, גם אם אתה אומר את תקציב, אז שילמו לכם בטח אחלה, אז אתה כזה עוד יותר, אתה כזה טוב, אז כנראה שזה משהו רציני, ומתלהב ובונה, ואז כאילו... פוקסהום, מבצע על הציצים, 2.50. טוטלי, מה עוד, מה עוד, בוא אני אחפש. היה הופעה אחת, אני זוכרת, אני לא יודעת אם אני עושה לעצמי הנחות, אבל נראה לי הופעה אחת, ממש סיימתי בבכי, שזו ההופעה באיזה מועדון יחסית גדול, וזה היה מההופעות המסכנות, שלא הגיע מספיק קהל כמו שדמיינתי, וגם עירחתי מישהו חמוד, אך קצת מוזר. ופשוט היה... אך מוזר? מה אתה אומר? לא, אבל מוזר. אוקיי. אך, א', לא אך מייל נרס או בראדר. Not a weird brother, אלא but a weird person. זה הבנתי, בוא נעוח. אח בסורוקה, והוא מוזר. תכלס, כמו שאני מרגיש כלפיך, אחי, אתה אח שלי, אבל אתה מוזר. כנל. אז שם בסיטואציה הזאת, פשוט, זה היה כאילו הופעה של אכילת ראש של כזה, פאק, לא באו לפה מספיק אנשים, הקהל בטח חושב שאני ליים, וזה כאילו הצרה הכי גדולה, שם אין סוף טוב, זה כאילו ללכת לחדר אמנים אחרי הופעה, להתבאס, פשוט להתבאס. אבל זה אפילו לא כי את מבואסת, כאילו, זה בגלל שאת חושבת שהקהל מבואס עלייך. ממש, ממש, וזה ממש כאילו עניין ששווה... בקיצור, זה האזורים המאוד גרועים במוח שלנו, של המוזיקאי היוצר. למה? אבל מה את חושבת שהקהל חושב? המחשבה. מה את חושבת שהקהל חושב? סתם לדוגמה, כמה אנשים באו בהופעה, כאילו? לא יודעת, בטח איזה 70, אבל זה היה כאילו איזה מקום, לא, אבל זה פשוט קבעתי במקום גדול, אז זה לא היה נראה טוב לפחות. זה היה מושבים או עמידה? עמידה. זה היה מידע, זה היה כזה הופעה אנרגטית, וזה סתם, זה היה כאילו ממש, זה לגמרי מה שקורה ברשתות החברתיות, של איך נראה פוסט לפי לייקים, אז זה בדיוק אותו אזור במוח של איך המחשבה על, ולא באמת הנוכחות, כי זה שטויות. ובטח אחרי השנה הזאת זה בכלל שטויות, ואני מאוד מקווה לזכור את זה. אבל כן. בדוק, זה מלא פעמים כאילו שטויות שאתה מאכיל את עצמך, אני בטוח שאף אחד מהשבעים אנשים האלה לא כאילו נכנס, מה? אני בטוח שיהיה פה איזה 300 פחות, מה זה אחרה? זה unfollow, ואז תשתמי נשארים בחיים, ואני מעכשיו... לא נראה לי ככה, אבל נראה לי כן, זה בסופו של דבר, אי אפשר להתכחש לזה שאתה כן מקבל איזשהו סטטוס של אמן, לפי, כאילו אתה מגיע להופעה, אתה רואה שלא הרבה אנשים הגיעו, זה איזשהו מסר שנכנס. עכשיו, יש אנשים שיותר מבינים, שיותר אמפתיים או מבינים את הסיטואציה, או אפילו לא מסתכלים על זה והם לגמרי בהופעה, אבל אני בטוחה שזה כן משפיע, אין מה לעשות.
כאילו... את מעורבת כאילו בכל ה... את יודעת, כאילו כל הופעה שלך בדיוק עוקבת כמה כרטיסים נמחרו כל זמן נתון, ואת יודעת כמה... ואינגייג'מנט וכל ה... לא, אני ממש לא בפרטים ולא אוהבת ל... לא להיות באפליקציות שאומרות מי משמיע אותך מתי, ולספור. יש לי את זיו זק, שהוא המפיק שלי, והוא גם מלך הפרטים, הוא כזה מת על מספרים, והוא ממש חכם וטוב בשקלולים, והוא רק תנו לו נתונים. אז הוא על זה, זיו זק. זיו זק המדהים, שהוא המפיק שלי כבר בפעם הרביעית, אלבום רביעי, עבדנו ביחד, הוא השותף המוזיקלי שלי. אז אנחנו גם כאילו ביחד, הוא מאוד עוזר לי לנהל את זה, את הדבר הזה. אז זהו, אז מדי פעם אני כזה, זיו, תגיד מה, כמה שמות, מה נכנס לפלייליסט, מה זה, ואז כזה אני מופתעת לטובה. אבל by default אני לא... אבל זה את והוא, אין לך כאילו מנהלת או סוכנת או משהו כזה? לא, זה לגמרי, אני קודם כל, והוא פשוט אחלה גבר ש... עוזר לי מלא ונמצא שם כל הזמן וזה, אבל אני מנהל את עצמי. יפה, כי את גם הרי את מאוד עסוקה, גם מוזיקה וגם טלוויזיה וקולנוע, זה כאילו, הכל את עושה לבד, אין לך אף אחד שכזה... במשחק אז אני בסוכנות, שכאילו מביאה לי הצעות, אבל במוזיקה ושאר החיים לבד, לגמרי. איך באמת את משלבת כאילו בין השניים? כי עוד לא עלינו לדעתי איזה מישהו ש... הכי קרוב זה הלוקאץ'. את גיא. גיא, נכון, גיא, שהופיע בשבס. גיא מזיג. אבל חוץ מזה לא עלינו באמת מישהו שהוא, כאילו, הוא גם חזק במוזיקה, והוא כאילו גם חזק במשחק, זאת אומרת, זה לא שהיה לך תפקידים של איזה ניצבת בקופה ראשית, היה לך תפקידים רציניים כאילו. נכון, ממש מגניב שזה קרה, אני בעיקרון לא, זה משהו שקרה בשנים האחרונות, וממש בצורה מדליקה, כי פנו אליי בפייסבוק המלהקת של אורי ואלה, ושאלה אותי אם בא לי לעשות אודישן, זה לא משהו שלא למדתי משחק ולא לא, לא יריתי לשם בכלל. איזה מגניב. וזהו, כן, ממש, עשיתי כמה אודישנים, התקבלתי, הבנתי תוך כדי שזה חתיכת סדרה, והיה מדהים, ומאז טפו-טפו, קיבלתי תפקידים ראשיים, גם בסדרה מתיר עגונות, וגם בסרט פרה אדומה, ושיחקתי בגאולה וסרטים קצרים, ואני מאוד מקווה שזה ימשיך, אבל זה עוד בגדר הנס. אז אוי, אשכרה, אוקיי, מגניב, קיבלתי תפקיד, אני גם מרגישה שרוב התפקידים שקיבלתי מאוד מאוד מחוברים לחיים הפרקים, אישיים שלי, אז כרגע אני מרגישה שזו הסיבה שקיבלתי אותם, אני לא יודעת אם אני אצליח לשחק משהו שהוא רחוק מאוד ממני, אבל המוזיקה זה עיקר, זה ממש עיקר פועלי. זאת אומרת, המוזיקה זה כאילו הנתיב הראשי, והמשחק זה כאילו מגניב שזה קורה על הדרך. מגניב שזה קורה, ובזכות זה יכלתי להוציא... 4 אלבומים בזמן יחסית קצר. אז בוא נדבר על זה באמת. אחת מתוך אחת, נכון? אלבום שיצא השנה. אני חייב לשאול, האם הגשמת את החלום והשגת מייבש? האמת שכן. אבא שלי קנה לי מייבש, אבל זה לא בגלל השיר. הוא לא שמע, הוא קנה לפני שהשיר יצא, ופשוט היה סינכרון חמוד מאוד בכל הסיטואציה הזאת. מדהים. שיר מעולה, אני ממש אוהב אותו. תודה רבה. מה, איך האלבום? כבר לא נעים לי לשיר את זה, וכזה אני יודעת שיש לי מייבש בבית, ויש משהו כזה, אני מרגישה שכזה לפני, כל פעם אני כזה, גילוי נאות. כי יש משהו כל כך כזה ביוגרפי בשירים שלי, שאני לא רוצה, אני לא שקרנית. אז אני צריכה קצת... וואי, יפה. זה אלבום מעולה, ממש כיפי. תודה. אחת מתוך אחת, לכו לשמוע. תודה רבה. וזו גם פעם ראשונה שאנחנו אשכרה מארחים קולגה, נכון? את גם פודקסטרית. וואו, טוטלי. שאגב, אנחנו קצת באותו, אם אני לא טועה, אתם בפרק 14? אנחנו בדקנו את זה, אנחנו 14 היה, 15... עכשיו איתך זה פרק 17. וואו, גדול. אז אנחנו קצת באותו קצב, אני ותמר גורן, חברה הכי טובה שלי, שהיא במאית ותסריטאית. מעולה. בין היתר היא עשתה גם לי כמה קליפים, סופר מוכשרת, אז גם זה היה פרי הקורונה, ופתחנו באופן מאוד אימפולסיבי
פודקאסט שנקרא בובקאסט, ואנחנו מערכות נשים מעוררות השראה, ומפה לשם זה חתיכת פרויקט, וזה ממש מגיע למלא אוזניים, וזה אחד הדברים הכיפים, אתם בטח יודעים, כאילו, מה זה הדבר הנחמד הזה לעשות פודקאסט? כן, אבל פתאום אתה מגלה גם שזה מלא עבודה אחר הזה, נכון? כן, וואו, כאילו, חושב מלא. חושב שזה שטויות, אתה חושב שזה כאילו, יאללה, תפוס מיקרופון וזה וזה, עם קצת השכל. זה כל כך הרבה לוגיסטיקה מסביב, כאילו. מלא, וגם, לא יודעת, לפחות, כאילו, בטח בפרקים הראשונים שבאמת שלשלתי לפני כל פרק, זה היה כזה, מה, איך אני אצליח לראיין, אני צריכה לדעת כל פרט על האורחת שלי, כאילו, זה לעשות את זה כמו שצריך, אז זה גם מבחינת התחקיר, כאילו, גם בתור אחת שהתראיינה לא מעט, זה ממש, כאילו, אתה מגיע לראיינות כזה בן אדם, לא נראה לי, הוא אפילו יודע, כאילו, שמע את השם שלי שנייה לפני התוכנית רדיו, וכזה, הוא לא עשה את העבודה שלו כמו שצריך. אז איך זה להיות נשואה לשלומי שבת? לא, כמובן, שרף, אלוהים. מבלבל אותך עם איזו ג'ינג'ית אחרת. בדיוק עשיתי אודישן שבוע שעבר, ונכנסתי אחריה. וואלה. כן. אוקיי, אמרת את זה, יצאתי מפגר. אופס, טוב. לא נורא, אחי. לא נורא. רגע, מה אמרת? תערוך את זה. כי הוא אמר, איך זה להיות אשתו של שלומי שבת, ואני אמרתי, בטח מבלבלים אותך עם ג'ינג'יות אחרות. ואז הבנתי. זה נכון, כן. אז לא יצאת מפגר. אבל הוא הסביר את הבדיחה אז. אני לא יערוך את זה, אני אשאר מפגר. תשאיר את זה, תשאיר את הפיגור שלך. זה אותנטיות, זה מה שחשוב בחיים, אותנטיות. בקיצור, אז פודקאסט, כל הכבוד לכם שאתם עושים את זה, זה ממש נחמד. אתם איפה אתם מכירים? מה? אנחנו חברים, האמת, שנים, כאילו. כאילו דרך חברים שותפים. הוא ייצג אותי, אורי, תקופה מסוימת. הוא עשה לי יחסי ציבור בלייבל. סידר לי הופעות, כן. גם בן זונה, גם בוקינג. וואו. עשה לי, סידר לי הופעות, סידר לי אחלה הופעות, קיבוץ בערי, הופעה בת זונה. בערי היה טוב. ואז הוא עשה לי, התארחתי באיזה פודקאסט שלו, כי יש לי חשבון אינסטגרם של סבא בן 98 עם דמנציה. לא פודקאסט, תוכנית רשת, זה שונה. יש לו תוכנית רשת שהוא כאילו עוזר... בהתאם לסבא שהוא קרא לזה עכשיו, כן. אז הוא כאילו... תדייק בבקשה, תדייק. עוזר לאנשים, לאומנים, לסדר את הרשתות החברתיות שלהם, ואני התארחתי אצלו, ואז בסוף הוא אמר לי, תקשיב, יש לי איזה רעיון לאיזה פודקאסט, אחי. אנשים שיספרו להופעות הכי מסריחות שלהם, ואמרתי, אני צריך לעשות הרבה, והוא כזה, לא, תשמע לי בן זונה, אחי. טוב, מה זה התחלנו פודקאסט? אבל הוא שיקר, אני הייתי צריך לעשות הרבה. כן, אנחנו עושים הרבה. אתם מעלות פרק פעם... אני יכולה לראיין אתכם רגע על זה? בטח. איזו שאלה זה? אנחנו בבוקאסט עכשיו, יאללה. מה אתם מרגישים מה נגיד דבר אחד הכי עיקרי שכל אחד מכם מרוויח מהדבר הזה? אוקיי, תתחיל אתה. קשה לי למצוא. לא סתם, מה אני מרוויח? כאילו, מה הכי משמעותי שקרה? אני חושב שזה כאילו, אין לי רווח שאני יכול לפדות אותו, זאת אומרת, לשיתופי פעולה או משהו כזה, שזה נראה לי יותר התחום של אורי, כי הוא באמת בעסק של המוזיקה, אבל אני כן יוצא לי לדבר עם אנשים, יאפ, מגניבים, את, גיא מזיג, לא למר, שאף פעם לא היה יוצא לי כאילו בשום קונסטלציה אחרת. כן, איזה נחמד, אפשר לפנות ככה? כאילו, יש את התירוץ הכי טוב. כן, בדיוק. מה, אנחנו פונות לכאילו נשים, וואו, אנחנו כזה, בוא נה, יש לנו פודקאסט לנשים מעוררות השראה, למה שאני לא אוכל לפנות אלייך ולהחמיא לך ולהרים לך בטירוף? מקסימום תגידי לי לא. כן, כן, בדיוק, אז יש לך תירוץ, כי אם אתה מתקשר נגיד, לא יודע, לגלעד כהנא, מה קורה גלעד, זה דניאל, יכול לדבר איתך? כזה, ביי. ממש. עשה את המספר שלך. אז ככה יש לך איזשהו סיבה, מה איתך אורי, מה אתה מרגיש? רגע, אבל ראית באמצע עוד איזה משהו להגיד? לא? אני חושב שזה באמת העניין הזה של גם, הופתעתי שאנשים באמת אוהבים, כאילו אוהבים את זה, אוהבים לשמוע את הפודקאסט, אוהבים לשמוע אתכם. כן, הוא מופתע יותר מדי, כל הזמן, כל איזה לייק או פולוינג חדש. אנשים כאילו מתקשרים אליי, שולחים לי הודעות, אנשים שאני לא מכיר, כאילו, אחי, שמעתי את הפודקאסט שלך וזה, ושמעתי את הפרקים וזה, בפרק עם גיא מזיג, וזה מדהים כאילו שאנשים באמת, אתה יודע, נהנים ואוהבים את זה. כאילו, אני בטוח שגם אתם חוויתם הפתעה אדומה. חבל הזמן. אני קצת מרגישה שכאילו, נגיד אני, ההנאה הכי גדולה שלי בחיים, זה להירדם על הספה, בזמן שיש איזו ארוחה עם מלא אנשים שמדברים, ואני נרדמת לקולות שלהם. כאילו, אין תחושה יותר מנחמת מהרגע הזה, ואני מרגישה שהפודקאסט קצת עונה על הצורך הזה, על הצורך האנושי, וזה פשוט שיפטפטו לי באוזן.
באמת, זה פשוט, אני מרגישה מוקפת, ושיש פה אנשים איתי. אני מרגישה שזה, בגלל זה זה כל כך עובד. כי זה קצת, כאילו למה ש... מלא אנשים זיינים את השכל, חופרים, למה שהדבר הזה יעבוד כל כך טוב? לא? זה טוב. אם הפודקאסט טוב, זה טוב. נכון, אבל... זה טוב. אוקיי. אורי, מה איתך? זה פשוט תוכן טוב, שיש פודקאסטים טובים. מה איתי? אני... מה הייתה השאלה? מה הדבר הכי משמעותי לבינתיים שאתה מרגיש שהפודקאסט נותן לך? כן, נכון. אני חושב שמיתוגית הוא עושה לי ממש טוב. אני כאילו, אני שונא להגיד את המילה הזאת, כי אני לא מרגיש שהם לקוחות, כי את יודעת, הכל אצלי זה good vibe, ואין כזו רשמיות כזאת. מקצועיות יש, אבל לא לקוחות. אז כאילו, באמת אנשים פונים אליי, גם בעקבות מה שאני עושה עם הלייבל וכל הייצוג אומנים והיחץ, אבל גם כי הם לומדים להכיר אותי דרך הפודקאסט, כן. כאילו. ולגמרי מגיעים אליי דרך זה. וגם מה שסלגניק אמר, שוואלה, כאילו, אנחנו... כאילו, פתאום, כן. זמן איכות! תגידו את זה, אחד עם השני. זמן איכות. גם עם הגיי הזה, כן, גם עם לא, אבל כן, גם עם... וואלה, לשבת עם יעל וגיל, לא למר, שלהקה שאני כבר אוהב אותם שנים, ככה לשבת איתם על שיחה ולעשות צחוקים, ואז לפגוש את יעל ביפו ולהצטלם איתה, ועכשיו הם הביאו לי גם כרטיס להופעה שאני הולך אליה מחר בבאר שבע, מחרתיים. זה כיף, עם מיקה שדה נגיד התכתבנו קצת באלת, ניסינו להיפגש כי הופיע שם, לא הצליח, אבל חמודה, זה כאילו... אני כל כך אוהב את האנשים שאני מארח, ופתאום כבר לא רק לדעת מי אלה, גם להכיר אותם ושהם מכירים אותי, אז ממש כיף לי, ממש. קול. זה מדהים איזה אפקט, כאילו, אתה יוצא מזה, גם כל פעם שמישהו מתארח בפודקאסט שלנו, הוא עוקב אחריך באינסטגרם, ואני כאילו, אתה יודע, יא בן זונה, לפגוש את יוסי פיין ברחוב, ויגיד לי, אנחנו מכירים? אבל אתה והוא, BFF, קונים טיימשר ביחד של מילטון. ואתה, לא יודעת מה אתה עושה. לא, אין לי דרך למנף, אבל לא, אורי טוב בזה. הוא יכול למנף, הוא פשוט עצלן כזה. לא, כן, איך אני יכול למנף, אחי? תראה את האינסטגרם שלך, מה? אהבתי, מיד נכנסתם לדינמיקה של הוא עושה לך יחץ בוקינג, דוחף אותך. אחי, בוקר טוב, מה נשמע? תפתח את זה, שים פוסט. כן, תעלה סטורי פעם אחת שלא אני מתייג אותך, אלא תעלה סטורי שלך. אתה יודע מה, אני דחוף את עצמי יותר, שאני את הסריטה, שאני כותב קומדיות, בן זונה שאנשים יפנו אליי, בזכות הפודקאסט אולי, למה לא? מי אמר לך לעשות פוסט שאתה תסריטאי? מי? מי? אתה. אתה אמרת. רואה? אתה אמרת. בחמור. יו, טוב, קוברי, היה ממש... בוא נה, איך סובבת את זה? מה זה היונית לוי שעשית לנו את זה? מה זה אהרוני קובן הזה? נו, תכלס, הפודקאסט זה המימוש הבלעדי של התכונה הכי חזקה שלי, שתמיד צוחקים עליי, שאני פשוט מראיינת. כאילו, כל החיים אני פשוט בפוזיציה הזאת כבר, כי באמת אני, אנשים מסקרנים אותי, אז אני באופן טבעי... את המוזיקאית הראשונה ששואלת שאלות. וואלה. כן. כי בדרך כלל מוזיקאים אוהבים לדבר, וזה בסדר, כי בשביל זה אנחנו מערכים אותם, אבל את המוזיקאית הראשונה שואלת שאלות. יאללה. לא, היו. לא, תן לי את הכותרת הזאת, בבקשה. את הכי טובה. המוזיקאית הראשונה שלוש נקודות, אין לי בעיה. יס. שמעתם את זה כאן לראשונה, שאלו אותנו שאלה. אז רגע, הפרק הזה, למתי שהוא יצא, הוא יוצא, אנחנו יוצאים באמצע מאי בערך, יש לך איזה שהם הופעות שאת רוצה לקדם, דברים שאת רוצה לקדם. כן, האמת, יש הופעה סופר מיוחדת. אוקיי. ב-27 למאי, בתיאטרון ענבל. אוקיי. שזה חלק מ... כן? תיאטרון, כן. וואי, אחלה מקום. אז זה חלק מסדרת הופעות, שזה נקרא דואו ארט, זה פסטיבל דואו ארט, שכל הופעה עושים שידוך של מוזיקה עם איזשהו מדיום אחר מהאומנות. אז בהופעה שלנו אני מארחת את השחקנית, שחקנית התיאטרון עדי גילת, שחקנית מהממת, ואז הולך להיות מופע של קוברי, גם בפורמט אחר ומיוחד כזה, עם צ'לו ופסנתר ודברים כאלה, ותוך כדי הולך להיות כזה כל מיני אינטרפטציות, אימפרוביזציות של השחקנית, וזה ממש הולך להיות משונה, ונראה לי
מחשמל, כאילו באמת אני, נראה לי הולך להיות ממש מיוחד. יס. אז זה קורה בסוף. תשמע מגנב. כן. 27 במאי בתיאטרון ענבל. יופ. מקום מדהים, אני אוהב אותו, עשיתי שם את השקת אלבום שלי. וואו. היה פשוט כיף, גם כל האזור הזה של נווה צדק, ממש כאילו אחלה אזור. אין הרבה חנייה, אבל תבואו ברגל. יש מלא חנייה, מלא חנייה, תבואו בהמוניכם. חוץ מה-27 במה יש עוד משהו? יש עוד דברים שהם קורה בטח כשזה כבר יצא. אז להיכנס לעמוד שלך. להיכנס לעמוד שלי, כן, וגם לבובקאסט, למה לא? בואו נרים לפודקאסט שלנו. וגם לבובקאסט. כן. בובקאסט אדיר. תודה. כמה שיקורות הייתם בפרק עם יסמין מועלם ושרון הרבה? מאוד שיקורות. נגיד, אוקיי, אנחנו עורכות את הפודקאסט שלנו. אני שמעתי. באמת, אני מניחה שזה גם עניין של ביטחון, יש מצב שיבוא היום שהוא לא רחוק מעכשיו, שסבבה, לא נערוך, אבל בפרק עם יסמין ושרון, ישבנו שם שעתיים על בקבוק יין לבן בצהריים, אנחנו כזה מסיימות את הפרק, אנחנו כזה, אומי גאד, איך נקצר, טוב, זה יהיה פרק ממש ארוך, אין מה לעשות, היו דברים מדהימים. אנחנו באות לפרק, וכזה, וואו, אנחנו שיקורות. אנחנו חותכות, כאילו, אנחנו כזה באיזשהו שלב כזה, שיט, יש מצב שאין פרק? כאילו, והיינו בסרט שזה הולך להיות הפרק הכי ארוך, אבל בסוף יצא פרק בן זונה, מדהים, באמת. כן, עם טוב, מלא אינסייטס וחשובים שבעיניי, כאילו, עם מוזיקאים שמקשיבים לזה, לשמוע גם מוזיקאית מדהימה כמו יסמין שמתפוצצת השנה, וגם עם המנהלת החריפה שלה, שרון ארביב, לשמוע על היחסים ביניהם וכל מיני עצות ולשמוע איך הם פועלות. זה פרק נהדר, אני שמעתי אותו. יש. שמעת? כן, שמעתי את הפרק, התאמנתי, זה היה שסיפרת לי על הפודקאסט שלהם, הלכתי להתאמן במכון, ושמתי פשוט את הפרק, וזה היה בן זונה, זה היה ממש כיף לשמוע את זה. איך הן עובדות ביחד, ולא נשמעתם כאלה שיקורות, זאת אומרת, כנראה שערכתם את זה טוב. מה, אני גם שמעתי את הקטעים שערוכים, יש לי אוזן חדה לזה, כי אני עורך בעצמי, אז שמעתי... כן, פתאום עכשיו אני גם, לפודקאסטים שאני מקשיבה, אני כזה, אומי גאד, גם זה ערוך. גם אתם עושים את זה, היי, אבני זונות. למרות שכאילו, בסדר, זה לא איזה, לא צריך לשקר, אני לא מסתירה את זה שאנחנו עורכות, זה אנחנו עובדות על זה שזה יהיה טייט, שלאנשים יבוא מסר נורא ברור וזה, אבל אולי יום אחד השיחה תזרום ו... זה מעולה. אז חפשו קוברי פשוט בפייסבוק, נכון? לגמרי, קוברי. פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר, סתם, לא יודע, טוויטר, יש טוויטר? לא. אוקיי, אל תחפשו בטוויטר, אבל בסדר. מה, כולם בטוויטר? מה קורה? לא עמית סגל. אם את לא עמית סגל, אין לך מה לחפש בטוויטר, הכל טוב. בדיוק סיפרו לי שיש טוויטר, תכף יהיה טוויטר של כזה סאונד בייט, איך זה נקרא? שכאילו, של הודעות קוליות לטוויטר. איזה מוזר זה? נורא. נראה לי מוזר ממש. anyway. יש לנו למה לחכות. טוב, אז אביגיל, היה ממש ממש כיף איתך. היה פרק מיוחד ביותר. תודה שהזמנתם אותי. תודה רבה שבאת. ומי ששומע אותנו, הולכת להזין לאביגיל, קודם כל בבובקאסט, ולהיכנס לעמוד שלה בקוברי, ולכו להופעה ב-27 במאי, ואתם יכולים לשמוע אותנו. אורי, איפה הם יכולים לשמוע אותנו? בכל מקום אפשרי, כמובן יש לנו את העמוד פייסבוק, אפשר להתעדכן שם ובקבוצה. איך קוראים לעמוד פייסבוק? הופעה מהגיהנום. אוקיי, כזה פשוט. ואם את רוצה, ואת גם תשלחי לנו, נבקש ממך אינסייט סטאף כזה מאחורי הקלעים, את זה אנחנו מעלים בהופעה מהגיהנום, הבקסטייג', הקבוצה הסגורה שלנו בפייסבוק, תבואו, יש שם צחוקים, אדיר שם, כיף. וכמובן... וגם תדרגו אותנו הופעה מהגיהנום, באפל. נכון, כאן לדרג. פעם אמרנו את זה. הנה, אני פודקסטרית, אני... דירגו אותנו, לא פרסמנו את זה לעולם, ודירגו אותנו. כן, יש לנו איזה 6-7 מדרגים, אין לנו... יאללה, תדרגו, חברים, זה עוזר. כן, תדרגו. וכמובן, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, איי ארט רדיו, מסתבר שאנחנו גם שמה. וכן, כל מקום. אז היה ממש כיף. תן עליכם, אחלה יוזמה, אחלה פודקאסט. איזה מרימה כפה עלייך. על עוד כישלונות של אנשים אחרים, וזה רק קוראים לנו לצמוח לכולנו. לגמרי. אולי אני מצלמת אותנו, לא? צלמי. עם הרב-קו שלי, אהבתי את הרב-קו. מעולה. מדהים. אביגיל, תודה רבה, ותודה רבה לכולם. יהיה לילה טוב וערב טוב, וביי ביי. ביי.